האורזת המוגזמת הזאת החליטה לנסות לאתגר את עצמה ולשרוד סוף שבוע שלם עם רק מה שנכנס במזוודה הקטנה ביותר בעולם. היא נראית לו דחליל. לא רק שם בקושי. נראה לי סיימתי לכל המשקה. האם אני אצליח לשרוד את הסוף שבוע הזה? כולם מכירים אותי בתור מישהי שהיא אורזת בהגזמה. כי כל מה שאני אורזת וכל מה שאני לוקחת זה תמיד בהגזמה. כשאני יוצאת לנופש לסוף שבוע, אני תמיד לוקחת איתי שתי מזוודות. תיק יד עם כל הדברים החשובים, תיק לנסיעה עם כל מה שצריך לדרך, ותיק קטן עם כסף, פלאפון, וכל מיני דברים קטנים. אני תמיד רוצה להיות מוכנה לכל דבר ולכל מצב. סנדלים ליום יום, סנדלים ליציאה, נעלי ספורט אם מתחשק לי להתאמן, סתם סניקרס, קיבה. תיק איפור ליום יום, תיק איפור לערב, בושם שאני אוהבת, את זה שפחות אבל אולי התחשק לי עליו גם כן, כל מוצרי הטיפוח שלי. אבל מה אם אני אגיד לכם שאני הולכת להיפטר מכל אלה ולשרוד סוף שבוע שלם עם רק מה שנכנס במזוודה הקטנה ביותר בעולם. אני מה זה מקווה שהמזוודה הקטנה שלי, העדינה שלי, המיניאטורית שלי, שרדה את זה. אחרת גם המעט שהבאתי, אולי יהיה לך כפות. יש, אני נראה שאת שלמה, שיהיה לך פציעות, שהכל במקום. עכשיו אפשר להיות רגוע. בואו נלך לעשות צ'קינג. הנופש שלי מתחיל. אוי, כבר אימא, אימא. הגיע הזמן לעשות לכם סיום חדר קצרצר. יש פה אח. מה הקשר אח? הדבר הראשון שהולכת להדליק פה זה מזגן על טורבו. לא הבנתי כמה מיטות הם הכינו. אולי מיטה אחת אני אתן למזוודה הקטנה החמודה שלי שתישן ככה כמו אפונה. אז יש לנו פה טלוויזיה, פה שירותים, אמבטיה חמודה והרבה כלי טיפוח. יש לי פה ג'קוזי מפנק, יש כאן קיור, עמדת קפה מפנקת, פירות טעימים אחרי המסע שעשיתי. לא יזיק לי איזה אננס קטן. ופה לפניכם חדר השינה, אותו אני חולקת עם המזוודה הקטנה שלי. וואו, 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 מרפסת הנוף שלנו, לכינרת, גבירותיי ורבותיי, בדיוק השמש שוקעת. אז הגעתי למלון ורד הגליל, ואני כל כך מתרגשת להיות כאן. הגיע סוף סוף הזמן ללכת לישון. למי יש מקום לפיג'אמה, במזוודה כזאת קטנה. אבל מה שכן הצלחתי להכניס פה, רשת שיניים. מתקפלת, אני לא הייתה מתקפלת, אין סיכוי שהיא הייתה נכנסת. וגם אישך ממש קטנה. אז אחותכם יכולה לצחצח שיניים. לא החלפתי בגדים, אבל השיניים יהיו נוצצות. אולי לא כל כך קשים חיינו אם יגוע לקטן שלה. אולי אפשר להסתגר. בא לי כבר להחליף לבגדים נקיים, להתקלח, להתרענן. רק מה לעשות? שלא היה לי מקום לשום דבר במזוודה הקטנה הזאת. ללכת לישון עם ג'ינס מאופש מהבוקר, זה פחות הכיוון. אבל זה מלון. בוא נראה מה יש לי פה בארון. אולי זה משהו שיהיה לי יותר נוח לישון מאשר מגבת. כשחושבים על זה, אני יכולה להוריד את הציפית? אולי זה יהיה כזה כמו חצאית? טוב, זה אופציה אחת. אני תמיד יכולה ללכת לישון לבושה במגבת. טוב, זה ממש קצר. תראו לי הכל! חייב להיות פה משהו יותר טוב מזה בשביל לישון איתו בלילה. פה באמבטיה יש מגבת לרגליים ויש מגבות לשטיפת פנים. אולי אני אעשה לי שני חלקים. מגבת לפה, שלא ממש מסגרת, ומגבת ללמטה. לגמרי חשוף מאחורה. זה מה יש, ואם זה ננצח. אחרי כל מה שאחותכם עברה היום, אולי לפחות יש נקודת אור קטנה, וזה הג'קוזי. רגע, חלוקים! זה יום המזל שלי! מי צריך פיג'מה כשיש לו חלוק מפנק? איזה כיף להיפטר מהבגדים שלבשתי. אין כמו לסיים יום עם חלוק נקי על הגוף. מפנקת את עצמי בקצת קצף. מה רע? זה מהמלון. לא הייתי צריכה לסחוב את זה במזוודה. מי היה מאמין שאמבטיית קצף יכולה להיות כזה דבר מענה? אני יודעת שאתם ממש רוצים לראות מה יש לי בתוך המזוודה הקטנה שלי. אבל אני לא בטוחה שכדאי, אני ממש מתביישת. דימה, תנו לי להירגע עוד כמה דקות באמבטיה ואני אחזור אליכם על זה. הרגע הזה ביום סוף סוף הגיע, ואני הולכת לישון במיטת המלון עם החלוק הנקי שלי ולחלום על המזוודה הקטנה שלי. הלילה הראשון עבר בהצלחה. לא ישנתי כל כך טוב בלילה, כי טיפה הכי הכי
הכי קטנה של אור שנכנסת ואני לא מסוגלת לישון. ולצערי הרב, כיסוי עיניים לא היה אחת מהבחירות של מה שבחרתי לשים בתוך המזוודה. קמתי ממש ממש מוקדם, אין לי בגדים להחליף, אני מרגישה הכי גועל בבגדים שיש לי, אבל מזל שיש לי כמה דברים קטנים שיגרמו לי להרגיש קצת יותר מטופחת. אז הבאתי לי דאודורנט קטן, תראו זה חמוד. לא הבאתי בושם, נשים קצת מהריח הזה כאן. צחצוח מהיר לנשימה רעננה, סירוק במסרק של תינוקות. איך אפשר להסתרק בזה? זה לא בנוי לשיער של מבוגרים. אני נראית מאוד דחליל. אני מקווה שזה נראה נורמלי שם מאחורה. יאללה, אפשר להתחיל את היום הזה. בוקר טוב לג'וזף, שהייתה לו אפשרות להחליף בגדים, אבל הוא לא החליף. למה לא החלפת גופייה, בן אדם? אני מזדהה איתך. ללב ובנפש. תודה חיים שלי. כשאת סובלת, גם אני סובל. טוב, בינתיים אני לא סובלת, ממש נחמדתי פה. שותה לי קפה קר. יש לי עוד יומיים לשרוד עם המזוודה הכי קטנה בעולם. ואתם בטח כבר מתים מסקרנות לדעת מה יש בפנים. אז תגידו שלום למזוודה שלי. קישטתי אותה קצת במדבקות כדי שהיא תרגיש לי קצת יותר חגיגית. שאני יודע שהיא שלי. שמתי לי פה תג שם. מדהים, מתלך לי לאיבוד. שידעו שזה המזוודה של מורן טרסוב. יש לה פה את כל הפיצ'רים. המנעול, יש לה ידית מתכווננת שאפשר להתאים לכל גובה של בן אדם. יש לה שני גלגלים בכל תנאי שטח ונעמדת פה. ואתם בטח שואלים את עצמכם, איך את מתכוונת מורן לחיות על הדבר הקטן הזה? אני גם שואלת את עצמי. שתבינו את גודל המזוודה הקטנה ביותר בעולם, המזוודה שלי בהשוואה לטלפון. ממש מתרגשת להראות לכם כבר את כל מה שאני הרסתי. אפשר להגיד שלא נכנס כלום בערך. עוד אבוי, מה השעה? 10 כבר! אני סגרתי לפה רכיבה לסוסים, לא שמתי לב לשעה! אז הגענו לאורווה. זו סוסה, קוראים לה ג'ולי. שלום ג'ולי. ממי, הנה מצאתי את הסוס בשבילי. הוא בדיוק במידה שלי, תראה. אתה תצא עם ג'ולי ואני אצא עם הפוני הקטן הזה. בהצלחה. יש לך ניסיון ברכיבה? לי אין, אבל יש ניסיון על רכיבה על גמלים. וואו, מאמי, תראה, יש פה סוסים בלונדינים. למי אתה מתחבר, אחי? טייפ שלי זה סוס רגוע. שקט, עדין. אין, אחותכם נולדה לזה, נולדה. קבלו את הלוק, שיתוק. לא, ג'וזף? שמעתי שצריכים עזרה בחווה. באתי לעזור. החווה התייצב. יפה, כל הכבוד. האמת היא, באמת את צריכה לעבור לפוני. עושים קצת גדול בשבילך. בבקשה, קבלו אותה. הרוכבת הכי טובה בגליל העליון. יפה, את רוכבת יפה מאוד. לא עוד פעם בקוסים, מה יש לך בקוסים? וואלה, יש לה את הדרך שלה. תנו לה, אף אחד לא יגיד לה. רן לא לרן. טוב, אחרי הסוסים אני חייבת התרעננות דחוף. שמישהו ישפוך עליי עכשיו גלונים של מים. אבל אני ידעתי את זה מראש, ובניתי על הבריכה שיש כאן פה בקיבוץ. אבל מה? יש שני פריטי בגדים שהצליחו להיכנס בסך הכל פה למזוודה. זכותכם בחרה להביא את החלק העליון של הביקיני בשביל להכניס תחתונים למזוודה. אני הולכת לשים את החלק העליון להיכנס עם הג'ינס שלי לבריכה. בהצלחה לי. אז אם אתם רואים אישה עם שיער ורוד נכנסת עם ג'ינס לבריכה, בבקשה תבינו אותי ואל תצחקו עליי, לא הייתה לי ברירה. אני חייבת לעדכן אתכם שלא נכנס לי קרם הגנה, אבל כן נכנסה לי דוגמית של קרם הגנה. היא לא נראה לי מיועדת לכל הגוף, ועכשיו האתגר שלי זה לנסות לעשות נס פח השמן גרסת הבריכה, שהדוגמית קרם הזאת תספיק לי לכל הגוף והפנים. נתחיל מהפנים. לפחות הריח של הטוב. לא רע, לא רע. כבר השתמשתי בשליש חפיסה. איך זה הספיק לי לכל הגוף? אמא, אני מרגישה את הסוף של החבילה. אני יודעת שאתם בטח שואלים את עצמכם, מה כבר הביג דיל להיכנס עם מכנסיים לבריכה? יש בגדי ים שמורכבים ממכנסיים. אבל זה לא ג'ינס. אתם יודעים איזה שפשפות יהיו לי אחר כך? וגם חוץ מזה אין לי מכנס להחלפה. אבל היי, אומרים שחיים רק פעם אחת. ערב שני שלנו, אני וג'וזף הולכים לאכול ארוחת ערב במסעדה, אבל לא סתם מסעדה, מסעדה שצריך להתלבש לכבודה, לא בבגדים המרופטים שאני כבר לובשת 48 שעות שהזעתי בהם את החיים שלי. מסעדה כזאת שצריך להחליף לבגדים חגיגיים, להתאפר קצת, אבל מה? לא נכנס לי כלום במסעדה הקטנה שלי. אני הולכת להסתדר עם מה
שיש לי. שזה אומר רק מה שהבאתי, התיק הקטנטן הזה, לאיפור. בדרך כלל כשאני הולכת להתאפר, אני שמה לי מין סרט כזה, שסוגר לי את השיער, מאפשר לי להתאפר כמו שצריך. אז אני צריך להסתדר עם מקום הרחצה הזה. איפור מינימלי, תנאים מינימליים. לא לשכוח לשים דאודורנט, שלפחות מהבית שכם יריח טוב. אם מכל שאר הגוף אני מריחה זוועה, שים הרבה. לא הבאתי בושם. אז אל תגלו שג'וזף לא ימות מהריחות שלי, וגם לא המלצרית וכל מי שבמסעדה. לאומה נכנס לי, חברי הטוב ביותר. אני משתמשת בו כבר יומיים. אני יודעת שזה אמור להיות חד פעמי, אבל צריך להסתדר עם מה שנכנס במזוודה הקטנה. מזל שנכנס לי הסבון פנים הקטן שלי. ניקוי פנים טוב כבר גורם לבחורה להרגיש יותר טוב עם עצמה. כבר אני מרגישה יותר טוב. עכשיו הגיע הזמן להתאפר עם הקצת שהבאתי. אז בתיק הקטן שלי, מייקאפ כזה קטן של חמוד של דיור. כמו שאתם רואים, המצב מתחת לעיניים לא ממש טוב. אז אני צריך לעשות מהמייקאפ הקטן הזה, שהוא גם לא ממש בגרן שלי. זה אם אני הייתי עכשיו אחרי חופשה של שבועיים נשרפת בשמש בהוואי, זה היה הגרן שלי. אבל זה מה יש. כאילו אני אחרי שמן גזר. פנים בשיזוף מוגזם. בתיק הקטן שלי נכנסה לי גם מסקרה קטנה. תראו איזה חמודה. אם אתם כמוני מטורפים על דברים מיניאטורים. מה? זה לא מסקרה. לא הבאתי מסקרה. מורן, תנשמי. אולי תראי טוב בכל מקרה. הדבר האחרון שנכנס כאן זה שפתון כזה קטן. אם אתם כמוני אוהבים דברים מיניאטורים וקטנים, אז תכתבו לי בתגובה. בגלל שלא נכנס לי בתיק הזה סומק, אני הולכת לעשות ממנו גם סומק. לא רע. טוב, אולי קצת כמו סומק בקרם. אף אחד לא ידע. הבחירה בשפתון הזה הייתה אחת ההצלחות. מאוד מקווה שהם יתמקדו בפרצוף במסעדה, ולא במה שאני לובשת. איך נגיד את זה? פחות לארוחת ערב חגיגית ומכובדת. לא רע בהתחשב בזה שהתאפרתי עם שני מוצרים בלבד. נשאר לי לסדר את השיער. זו המזוודה שלי, וזה המסרק שנכנס לי. איך אני אמורה להסתרק עם זה? זה בנוי לבלורית קטנה של תינוקות. נראה לי זה הולך לקחת עוד הרבה זמן. יש לכת להגיד לג'וזף שיאחר את ההזמנה שלנו למסעדה. ותראו את אדון ג'וזף שבלי בושה, בלי בושה, יכולת לפחות להתאים את עצמך אליי. התאמתי את עצמי. חולצת אדידס. איזה יופי. מכנסי בנטון. ואחותכם נראית כמו סטלבט בקיבוץ. אם הייתם מצליחים להריח את ג'וזף, נודף בושם של שנל. אני מקווה שיכניסו אותך, כי שמעתי שיש קוד לבוש במסעדה הזאת. בג'ינס קצר זה לא אחד מהם. אם לא יכניסו אותי, תוציא לי שאריות. לחיי, מאמי. לחיינו! יש לך את זה. קטן עלייך, סומך עלייך. אל תביישי את המותג. בוקר טוב לכם. עם עוד הרבה דברים כיפיים לעשות ולשרוד. עם מה שנכנס בתוך המזוודה הקטנה ביותר בעולם. ארוחת בוקר, זאת הארוחה החשובה ביום. אז פינקתי את עצמי בכל טוב. אני מאוד מקווה שאני אשרוד עד שאני אגיע הביתה אחר כך לשירותים, אבל זה נראה מה זה טעים. בוקר טוב לך גם, ג'וזף. אתה יודע שיש להם שוטף כלים פה במטבח. אני צריכה להגיד את זה קודם. אז אני והמזוודה הקטנה שלי הגענו לקחת את הילדים מאימא שלי, ועכשיו אני רוצה שתלכו לצפות בעוד אתגר ממש ממש מגניב שעשיתי, שבו אני אוכלת כל דבר שהוא מיני קטן. למשך יום שלם, אם תרצו שאני והמזוודה הקטנה שלי נבוא לבקר אתכם, או אם יש לכם רעיונות לאן אני עוד צריכה לנסוע לבקר עם המזוודה הקטנה שלי, תרשמו לי פה בתגובות. אם יהיו 20,000 לייקים לסרטון הזה, אולי אנחנו נבוא לבקר אתכם.